אני אקפוץ בחזרה לפירנצה. סוף שנות אני חושב שזה התחיל באמצע שנות ה-60 ולקראת סוף שנות ה-60. בפירנצה היה ראש עירייה בשם ג'ורג'ו לפירה. ג'ורג'ו לפירה היה איש לגמרי מיוחד במינו. היה איש לא גבוה, נמוך, דתי מאוד, כמעט נזיר. הוא גר במנזר אבל לא היה נזיר. אבל היה ראש המפלגה הקתולית, והוא באיזשהו שלב הכניס לראש שלו להפגיש ישראלים וערבים על מנת לעשות שלום. איך עושים את זה? הוא יזם שבפירנצה תתקיים ועידה של כל עמי הים התיכון. ועידת הים התיכון. ותוך הוועידה הזאת, ישראל שהיא ים תיכונית והערבים שהם ים תיכונים, ישבו בצד ויעשו שלום. וממשלת ישראל נענתה. היה איש מסתורין בשם ראובן שילוח. ראובן שילוח היה ראש המוסד לימים נקרא המוסד. אבל אז הוא היה סודי ולא זה, ובאופן רשמי הוא היה ראש המחלקה המזרח תיכונית של משרד החוץ, משהו כזה. וממשלת ישראל, גולדה מאיר, שלחה את ראובן שילוח לוועידה הזאת של לפירה. הוא התייחס בשלילה מוחלטת של כל דיבור על שלום בינינו בין ערבים, והוועידה למעשה ממשלת ישראל החליטה זה לא בשבילנו והחרימה אותה. אחד מיוזמי הוועידה, חוץ מלפירה, היה ישראלי בשם ג'ו גולן. ג'ו גולן היה גם כן טיפוס מיוחד במינו. ג'ו גולן היה משרד חוץ פרטי. היה לו כישרון עילאי לקשור קשרים. נתקלתי בכמה אנשים כאלה בחיים שלו, שהם לא היו לא אינטלקטואלים ולא הוגי דעות, הם פשוט ידעו לקשור קשרים. איפה שהם היו, מיד נוצר מסוים רשת של קשרים וטיפוסים מיוחדים. הוא היה מלך מלכי האומנות הזאת. והוא היה יועץ של נשיא סנגל באפריקה, שהיה איש מאוד חשוב, היה סופר צרפתי, והוא בשמו ניהל עסקים. פוליטיקה, עסקים, לא היה ברור איפה הגבול ביניהם.